Здравствуйте всем. Для тех, кто будет смотреть этот стрим в записи, говорю сразу, что он будет на иврите, потому что мы сейчас в 20-м секторе. 20-й сектор — это команда Pompi Team, но по-русски они не говорят, поэтому этот эфир будет на иврите. Прошу сразу меня простить тех, кто не понимает, о чем идет речь. Ну, как у них тут хорошо. Костерок. Чава помпи бешедур хай. Кен. Хай помпи. Розас клуб. Розас. Ну, все драве, все равно оптимі мадма. Є що зван? Лех ти дай, ма капіонім по бакінері, рах пами в шарладат. Ну, забору, що це оресла на коля, але... כמו שאני אמרתי כבר הרבה פעמים, אי אפשר לדעת את זה מראש. לצערי זה כזה דבר... כדאי זה לחץ. מה יש בעוד חודשיים? חודשיים. אנחנו בדרך כלל שלושה חודשים לפני התחרות מפרסמים את ההרשמה. נכון. אז אולי... פשוט הלחץ גבוה מאוד. זה הכל הסיפור שלנו. לחץ גבוה, כן. יובל פה, שם, צד וגם. והמדרגה עכשיו רחוקה מדי בשביל... מה פתאום? לא? עוברים אותה. אתה עובר, כי הם לא עוברים. הם יותר... המדרגה מתחילה שם כל הרגע, פה זה ב-120. כן? הם אומרים שהם לא מצליחים להגיע. הם צריכים... הם טוענים שהם צריכים 190 מטר כדי להגיע למדרגה. ליבה ככה בירידה. ללחסון, כן? ללחסון, ההפקות האלה מעל המדרגה. ואלה על המדרגה, אבל אין כלום שם, אין... ושם המים ארבעה, ארבעה, ארבעה וחצי. אבל אני חושב שמכלוק מהסקיון מים על אין כלום, על המדרגה. ושם זה יותר עקוב. אני רואה אותה, שהראשונים צריך 200 מטר, אני אומרים 70, 80. צודק. לא, זה 120. זה לא... אני מרגיש אותה כל הזמן, ושם זה יותר קרוב, יותר קרוב. טוב, אני מקווה שאני אספיק להגיע אליהם עד החושך. אם אתה... תן גז, אתה לא תגיד. אז אתה יכול למסור לחבר'ה שרואים אותך, ויש אלה שרואים עכשיו, אלה שיראו את זה גם בהקלטה בפייסבוק. יכול להגיד גם ברומנית אם אתה רוצה. וואי, בגלל בעברית זה בסדר, הם מבינים כולם עברית. לא, אולי יש לך חברים שמרומניה יסתכלו את זה. חוץ מזה מלונדון, גם הוא היה פה בארץ ב-2000-2001, גם הוא יודע קצת עברית, אבל השאר כולם מדברים. גם מדברים ככה רומנית זה שלב ב'. בסדר, תגיד כמה מילים ברומנית, כי החבר'ה אלה גם מדלתא, גם מקאר פרו. בהצלחה לקבוצה... מה, דלתא? קאר פרו, האלה יותר טובים. דלתא בסופר מקום, במקום ה... לא, אבל חוסמים אותם עם הרשת כל הזמן, זה בעיה. גם פה היה ב-40-50. כן, אני יודע, אבל אצלם הם פשוט חוסמים את המפרץ לגמרי. חוסמים רשת מצמחייה עד הצמחייה, ככה. לא סגר פה, מהצמחייה אני יודע, עד הצמחייה. אני יודע, קילומטר, כן. קילומטר, אבל מאוכזב מאוד שברשת לא ראיתי גם כלום. כן, גם מיכאי אמר שהוא ראה שהם הוציאו את הרשת, זה ריקה. ריקה, זה אומר שהדגים לא באזור שלנו. לא, עזוב, זה לא נכון, כי הרשתות שלהם הן צרות. זה לא רשת קרקע. לא, מה ששמו פה היה קרקע. עם משקולות כאלה קרקע היה. משקולות זה בשביל שזה פשוט יהיה... לא, לא היה חלק עליון, היה רשת קרקע לשימושים לזה. לא היה כזה עליונה לבורית. כשאתה רואה המסופים של הרשת. וישב בדיוק על החוטים. גם. ואני רואה שהוא יורד, אבל לא תפסו להם שני חוטים, אבל לא יותר מזה. זה בסדר, לא... כמו שאומרים, שנה לא דומה לשנה אצלנו, תמיד זה ככה... ברור, אף פעם זה לא אותו דבר. אפילו אנחנו נעשה באותו תאריך בדיוק, היו פה חבר'ה שאומרים שצריך למצוא איזשהו תאריך נוח לכולם, ולא לשים לב... אין דבר כזה, נוח לכולם. לא ברור, אין דבר כזה, מה, לא... זה התאריך, זה המזג אוויר וזהו. לא, כאילו... שנה שעברה איזה מזג אוויר היה. היה סוער, חבל הזמן. וכמה, כמעט 10 קבוצות מעל 100 ומשהו כאילו, לא? נכון.
se tu se va, se va, se va. Po u beca dhe amina e dhe e glor normali. Në konë, të shme nga mpoja dhe e glor normali? Gam bidu, gam be halukim, gam be... Dhe ke thore, akshava hof marë vi, në ten e zber le ze shë i shar le kvo po hukim. Vemi, zelo agap, që i baru dhe kulam. Dhe jam. Dhe më gam jam, dhe nalë. I me zramim, ke në konë. Zere më glia fësa ka bëjim, kaloj dhe ata mera si sa kaloj dhe poru e kari të zërruj. Dine pa alu pa u lap, ke? Dhe lo këshur le torë shil ka të dhe, ko se lo vetë? Dhe lo a gam rakir. Dhe lo... Dhe lo ma gjinë ma drigani ka shatë që shë avdojë. Ne më mërë shë lo ma gjinë. Dhe me e sri me e shloshtim. Po, e cleha. E më mërë me e këshim, po shë amate. Fjatë më nashim, a filara po. Zahar ka fjore dhe dëshamu dhe shivim me të rëma drigani. Tof pompi, a e ti së me hlirë do të kanë. Хай ве бери. Туда лахем. Ве, може умрем следно, ло за нам, ло каскасим. Лема за. Окей, туда. Дай. Дай.